בוא נדבר על משבר הדיור. הדבר הזה מסרב להיבלם. אנחנו לא מצליחים כמדינה, כמשק, כבר אני לא יודע כמה שנים לעצור את, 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 את הרכבת הדוהרת הזאת, אבל עכשיו זה בטח ילך ויחמיר. אנה אנו באים? איזה אופק יש בכלל לאנשים שמעוניינים לרכוש דירה? איזה אופק יש להם במדינה הזאת? אני חושב שזה באמת, אני מסכים עם כולם שזה משבר מאוד מאוד חריף. אני חושב שאפשר לטפל בבעיה הזאת. זה לא משהו שבידי שמיים. אפשר לטפל בזה. המשבר הנוכחי שאנחנו נקלענו אליו בבת אחת, שפתאום, אתה יודע, אני רוצה להזכיר, בארבע השנים האחרונות של ממשלת נתניהו, המחירים עלו פחות ממה שהם עלו בעשרה חודשים של ממשלת בנט לפיד. דודו, זה נכון. אתה יכול להתווכח על המחיר דלק אם הוא 7.97 או 7.72. המספרים שלי עכשיו... רגע, תן לי להגיד את המספרים. ומאחר שכולנו יכולים ללכת לאתר של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה ולבדוק את זה, אז אני מציע לך שלפני שאתה אומר לא נכון, תלך לאתר. לא נכון, ואני אחזור על זה. ארבע השנים של 2018, אני מדבר על מחירי דירות. 2018, 2019, 2020, 2021 עד יוני, המחירים ביחד, בסך הכל, אתה מדבר של הדיור. אתה מדבר של הדיור. של הדיור. אתה אומר שהם עלו, של הדיור. ממה שהם עלו בעשרה חודשים של הממשלה הזאת. הדיור, הכוונה שלך זה מחירי הדירות. מחירי הדירות, אני מדבר על מחירי הדירות. אם אתה טוען, בוא נסכים כרגע שבשנה האחרונה המחירים עלו ב-20%, בסדר? הם עלו בפחות, אבל כך 20%. לא אמרתי 20%. רגע, אני אומר, אבל בוא נותן לך מספר בכוונה גדול. לא, אל תיתן לי מספר. רגע, שנייה. בעשרה חודשים, אתה טוען, משפט אחד. שנייה. אתה טוען שבארבע השנים, ב-18 ל-22, המחירים עלו בפחות מ-20%. הרבה פחות. רגע, שנייה. הרבה פחות. הרבה פחות. בסדר. העלייה מצטברת. שנייה. כל ארבע שנים. שנייה. חברים, אין לי זמן לזה. אין לי זמן לדיאלוג הזה עכשיו. איך מחיר דירה יותר מכפיל את עצמו? מתי? ב-2011? ב-2012? בחייך? אם אתה מדבר על שתי... לסיכום, משפט אחד. מה שאני אמרתי עכשיו... דודו. אתם מבקרים על ההיסטוריה ומבקרים על העתיד. ממש ככה. זה גם נכון. זה גם נכון. תן לנו רק משפט אחד לסיכום. מה שאתה אומר לא נכון. פרופסור, חברים. חד משמעי.